המכשולים, הירידה למקומות הנמוכים, כל אלה כבר לא בשבילי. אני את חלומותיי מקשיב. בעולם שבו המגבלות מגדירות לעתים קרובות את המציאות של האדם, מוטי סמט, בן 78, מוכיח כי חוסן הרוח גובר על כל מכשול. למרות לקות הראייה, סמט יצא למסע שחוצה גבולות ומספר על אומץ, נחישות וכוח בלתי מעורער של הרצון האנושי. מתעמלים הרבה, אני בתיאטרון ואני גם דן אתני בדרך כלל, אבל גם ריקודים סלונים. ואנחנו בהרצאות, במועדון, וכל בוקר זה ספורט דבר ראשון, בכל חוגי הספורט אנחנו נמצאים. אנשים מאוד פעילים. לפני 25 שנים התגלתה אצל מוטי מחלה פוגעת בראייתו, ומאז חיי הזוג סמט השתנו לבלי הכר. התחיל לבוא מהעיניים, הרגשתי משהו בצורה צינור כזה, משהו בראייה קורה. בהתחלה לא רציתי להודות בזה, והמשכתי, כן, אמרתי, אף אחד לא יודע. זה היה בהדרגה, זה לא היה בבת אחת, הראייה במשך השנים הידרדרה יותר, אבל בהתחלה, כן, בגיל יחסית צעיר, אז, ואני היה לי קצת מושג מה זה הראייה הבעייתית, כי עבדתי גם עם ילדים עם ליקויות ראייה, עבדתי בחינוך המיוחד, ועבדתי בבית חולים אסף הרופא, בזמנו לפני שהבאנו לאילת, וביחידה להתפתחות הילד, ושם היו לנו ילדים עם נכויות שונות. עבדתי גם עם ילדים עיוורים. כשנודע ההבחנה, אז התקשרתי למורה לליקויי למידה, זו הייתה רישה קרקו, והייתה שם דבר בנושא הזה, וממנה גם למדתי הרבה דברים, והיא ישר עזרה לי להביא אותו למגדל אור. מגדל אור בחיפה, והפרוצדורה הייתה יחסית די מהירה. וזהו, וכשהוא הפסיק לנהוג, אז ראיתי שזה לא בטוח לנסוע איתו על הכביש וחייבים לעשות משהו בנידון וללכת לאבחון ו... כן, הכל משתנה. הכל משתנה למרות שיחסית לאנשים אחרים, אז הוא תפקד ברמה גבוהה ולא עשה לעצמו הנחות, וגם אני לא עשיתי לו הנחות, מפני שאני ידעתי שככל שהוא ילמד להסיק ולעשות דברים לבד, הוא יהיה יותר עצמאי ו... זה יהיה לו הרבה יותר קל וטוב. שלחו אותי בדיקות להדסה בירושלים, כן. ואז גילו לי את... בדיקות מאוד קשות היו, ואז גילו לי את המחלה. מחלה שמביאה לי עיוורון מוחלט. כמו כל אחד וכל כל אדם נורמלי, שאומרים לך כזה דבר, אתה נשבר באיזשהו מקום. לשמחתי הרבה שיש לי אישה חזקה, ויודעת איך להחזיק ואיך לתמרן, ואיך... מה עושים, והיא עזרה לי הרבה. בזכותה. כל מי שהכיר את מוטי לפני העיוורון יעיד עד כמה השתנה. הוא הפך למקור השראה לאנשים המבקשים לצאת מהקופסה ולצאת מהדיכאון. בא לביטוי על ידי שיחות, על ידי זה שגם אני כותב הרבה ומפיץ הרבה, על איך שהתחלתי, שהייתי במצב דיכאוני, ואיך התקדמתי, ואיך למדתי, ואיך אני לא נותן לעצמי, אני, אחד הדברים הראשונים שאני אומר, בכל רע אני מחפש את נקודת האור, את האור בקצה המנהרה, את חצי הכוס מלאה, תקראו לזה איך שאתם רוצים. אני מחפש את הטוב גם בכל רע.
וזה מה שמחזיק אותי ומוביל אותי לדרכים טובה ולא לוותר לעצמי על שום דבר, ולעשות כל דבר שאדם רואה עושה. אני נלחם להגיע לרמה, ולפעמים אני עובר כבר אפילו את האדם שרואה, לא כל אחד עושה דברים שאני עושה. מוטי, תודה רבה על הפעילות הנפלאה, ואנחנו נמשיך עוד. בשנים האחרונות ראייתי הלכה ונחלשה, אך אני משתמש בחושים האחרים לפצות את תחוש הראייה. גם גופי כבר אינו צעיר וחיוני כבשאר השנים, אך אני מתדלק אותו בעשייה, ביצירה, בכתיבה, בציור, במשחק, בריקוד ובהרבה הרבה ספורט. כאבים חזקים, הליכים רפואיים, ים של בדיקות, רופאות וניתוחים עברו על גופי בשנים האחרונות. אך אני החלטתי להחליף את הפחדים לדחפים. להילחם, לא לוותר, לא להרים ידיים, לא להתייאש, להתאתגר, להתנסות. בא לשיחות איתם עם אנשים, נשים היו קוראות לי שאני אבוא, שהיו איתנו במתנס, שאני אבוא לעזור לבעל שלהם, הוא לא רוצה לצאת, הוא לא רוצה לעזור, הם לא רוצים לקום מהמיטה. הייתי בא, הייתי משוחח איתם, הייתי מביא כאן את עצמי כדוגמה. כן. אמרתי להם, אני מביא את עצמי. כן. זה הוכחה הכי חיה שיכולה להיות לכם. אוקיי. מוביל אותם באיזה דרך ללכת, לא חייבים בבת אחת. צעד צעד, תתחילו משהו אחד, התקדמתם, עשיתם תבואו, לא, תוסיפו עוד צעד, תוסיפו כל פעם, עד שתגיעו לרמה פחות או יותר, אסור להישאר בבית ולא לצאת. Okay. ואני הכרחתי אנשים לצאת מהבתים ולבוא למתנסים, לרשם למתנס, לרסם לחוגים, תלכו לים. בקורונה הייתה לי רשימה שקיבלתי של 100 אנשים מבוגרים שהיו לבד בבתים. יום, יום הייתי מתקשר לאחד אחד אחד ומדבר אותו, מנסה להוציא אותו, מנסה להרגיע אותו, ומבקש מכל אחד, תשמרו על קשר טלפוני. אם אתם לא יכולים לצאת, תשמרו, תהיו כל הזמן בקשר עם מישהו, לא להרגיש את הבדידות. נהיה לכם רע, תרימו אל ביי אפילו טלפון, אני אדבר איתכם. אני אאזין לכם, הכי חשוב להמשיך להאזין להם. לאחרונה הצטרף מוטי למערכת מגזין היישוב, המופץ בכוכב יאיר צורי גל. כתיבה בכלל מושכת אותי, אני כותב הרבה, אני כותב הרבה סיפורים, שירים, אני מפיץ את זה גם לספרים אחרים מצמי, והכתיבה העיתונאית זה משהו חדש עבורי, זה סגנון חדש, צורת כתיבה אחרת, ואני אוהב, אני כל דבר חדש, אני אוהב, אצלי כל דבר אתגרי, אני אוהב אתגר. וזה נותן לי עוד פוש לחיים, ועוד כוח להתמודדות. ואני אוהב את זה, אני מחכה לפעם בשבוע ושם נפגשים ודנים על הנושא, וויכוחים, כן, לא טוב, לא טוב. אני לא בן מהדברים האלה, אני לא נעלב. אני למדתי ללמוד בכל דבר. כן. וזה אחד הדברים הטובים שלי. בעוד אתם חולמים את החלומות שלכם, את שלי הקשמתי. בעוד אתם מפנטזים את הפנטזיות שלכם, הבאתי אותן למציאות. כי אני שנמצא בתוכי ובתוככם, חולם, מפנטז, מדמיין. הגיע הזמן לראות על הרותיי. תגשימו את החלומות שלכם. תחיו את הפנטזיות שלכם, אך אל תשכחו להביאם למציאות. כי אם אני יכול, כולכם יכולים.